מכתבים ברכת שלום, איגרת למדלת, היא מתאימה לראש השנה, לימים שלפני ראש השנה. וכך כותב לרבש זכר צדיק וקדוש לברכה. לכבוד החברים שיחיו. אחרי שנתקרבתי עליכם במקום הגשמי המדומה, נקווה לקירוב הלבבות. כי זה זמן רב שלא הייתה בינינו חליפת מכתבים, שהמעשה הגשמי גורם לייחוד, כמו שאומרים בתפילת ראש השנה, ויעשו כולם אגודה אחת. אזי יהיה יותר בנקל לעשות רצונך בלבב שלם. כי בזמן שאין אגודה אחת, אזי קשה לעבוד בלבב שלם. אלא חלק מהלב נשאר לתועלת עצמו ולא לתועלת הבורא. למדנו בזוהר, ואיר הקופה אין וב שכותב, החברים כשהם בדרך צריכים ללכת בלב אחד. אז הוא אומר, אם הם לא נעשים אגודה אחת, אז קשה לעבוד בלבב שלם. חלק מהלב נשאר לתועלת עצמו ולא לתועלת הבורא. כמו שמובא במדרש תנחומא. כתוב, אתם ניצבים היום. מה היום מאיר פעמים ומאפיל פעמים? אף אתם, כשאפלה לכם, עתיד להאיר לכם אור עולם, שנאמר, והיה לך השם לאור עולם. אי מתי? בזמן שתהיו כולם אגודה אחת, שנאמר, חיים כולכם היום. בנוהג שבעולם, אם נוטל אדם אגודה של קנים, שמא יכול לשוברם בבת אחת, ואילו נוטלן אחת-אחת, אפילו תינוק משברן. וכן אתה מוצא שאין ישראל נגאלים עד שיהיו כולן אגודה אחת, שנאמר, בימים ההמה ובעת ההיא נאום השם, יבואו בני ישראל, המה ובני יהודה יחדיו וכו'. שאין אגודים מקבלים פני השכינה. נפלא. אפילו המדרש לבדו אומר הכל. אז בשביל מה מביא הרבש את לשון המדרש? למה לא אומר להם, צריכים אהבת חברים? ועונה על השאלה הזאת הרבש, ואומר כך, הבאתי את לשון המדרש בכדי שלא תחשבו שעניין חבורה שהוא אהבת חברים הוא עניין של חסידות, אלא זהו דרשת חז"ל, שהם ראו כמה נחוץ איגוד הלבבות שיהיו חבורה אחת לעניין קבלת פני השכינה. מה הטענה יכולה להיות? הטענה יכולה להיות של אחד מהחברים, אני משתדל. ואני אומר לכם, אתם תעשו שנהיה אגודה אחת. אומר אגב שבטח יש אחד מהחברים, וכל אחד יכול לראות את זה על עצמו, שעומד וצווח, תנו יד לאגודה אחת. ותולה תמיד את ההתרשלות בחברים. בכל מקום, אני לא יכול להוציא אותו מכלל החברים המתרשלים בדבר זה ודי למבין. יכול להיות שהוא דיבר למישהו מסוים מבין החברים שיתלונן על זה. אבל כל אחד מאיתנו יכול להסתכל ולומר לעצמו,
אני את שלי צריך לעשות. אני צריך לקבל אחריות אישית, לתת את ידי לאגודה אחת. ובעיקר נקווה שהשנה החדשה, שנת שינטף, חי. זה היה בתף שין י' ח'. שהוא שת חי, שהוא ייתן חיים. בעל הסולם נפטר בתף שין ת' פאר. שלוש שנים קודם, שנתיים וחצי קודם, או בדיוק שלוש, עוד חודש אולי, שהוא כתב את זה. אז מה הרגישו בחבורה? קצת פירוד. והיה צריך לחזק את היחד. שהקדוש ברוך הוא מאחל הרבש, ייתן לנו חיים נצחיים, כמו שכתוב, כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת אבל וכו'. ויקוים שת חי. אחרי שלמדו קין והבל, אז היה צריך להיוולד שת. מתי נולד? אחרי 130 שנה, שעשה תשובה בנחל גיחון. דהיינו שעשר פעמים הבעיה זה 260, והוא היה צריך לתת את הצד שלו, שהוא חמש פעמים הבעיה, שזה 130 שנה, שזה כגימטריה הסולם. ובעיקר, ועניין ראש השנה, הוא התחלה חדשה. היינו שהאדם מתחיל לבנות בניין מחדש. וזהו כמו שאמרו חז"ל, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי. עשה מצווה אחת אשריו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות. עבר עבירה אחת, אוי לו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה. וצריך להבין מהו שלעולם יראה כאילו הוא מחצה על מחצה. א', אם עשה מצווה אחת והכריע לכף זכות, אם כן, איך שייך אחר זה, אחרי שעשה מצווה, לומר עוד פעם שהוא מחצה על מחצה? הלא, הוא כבר הכריע, כבר יש לו רוב זכויות. לומר, אדם יש לו 70% זכויות, 70% חובות. הוא אומר, אני מחצה על מחצה. עשיתי מצווה, באתי, התפללתי, עשיתי מצווה. נחתי תפילין, עשיתי מצווה. אז יש כבר יותר זכויות מחובות. אז איך זה שחז"ל אומרים לי, לעולם יראה אדם עצמו מחצה על מחצה. הוא אומר, וכן להפך, אם עשה חס ושלום עבירה אחת, אז יש לו יותר עבירות במצוות. אז איך שייך לומר אחר כך שהוא מחצה על מחצה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, איך שייך לומר שיראה כאילו הוא מחצה על מחצה? פה בזמן שהאדם יודע בעצמו שהוא מלא חטאים ופשעים. ויחד עם זה מחייבים את האדם לומר, וידוי, אשמנו, בגדנו, ועל חטא שחטאנו נופל לך באונס, ועל חטא שחטאנו נופל לך בבלי דעת, חטא שחטאנו נופל לך בשגגה. כל כך הרבה חטאים. אנחנו גם אומרים שאנחנו לא יכולים להזכיר את כולם, כי רבים הם. אז איך אפשר לומר? שאם אני יודע שאני מלא עבירות, מלא חטאים, מלא פשעים, עד שאם אמנה אותם, הזמן יסתיים והם לא. איך אני יכול לומר שאני מחצה על מחצה? והעניין, שחז"ל נותנים לנו להבין את סדר העבודה. הם לא מספרים לך מה המציאות. מה המציאות באמת? אני, יש לי... האם המציאות היא שיש לי הרבה חטאים?
או שהמציאות שאין לי, אומרים לך, את המציאות באמת לא מראים לך. מה מראים לך? איך אתה צריך לחשוב? איך אתה צריך לחשוב כדי שזה יהיה הדבר הטוב ביותר שלך כדי לתקן? לא. זה לא המציאות. מה המציאות? לא. מה המציאות? גם בדיוק. נכון, המציאות היא נסתרת. כל מה שאני יכול להגיד, ככה אני רואה את זה. יכול להיות שחבר יראה את זה בדיוק אחרת, את אותו דבר. כאילו שזו האמת שלו, כאילו? כן. זה האמת שכך הוא רואה אותה. יש דברים משותפים לנו. אבל כל מה שאנחנו רואים, זה רק מה שאנחנו נצרכים לראות כדי שנוכל לתקן. אז חז"ל אומרים לנו, בקידושין דף מ', לעולם יראה אדם עצמו מחצה על מחצה. אז הם אומרים לך, ככה נכון לך לחשוב. תשאל אותם, רגע, אבל אני רוצה לדעת מה האמת. אומר חז"ל, נותנים לנו להבין את סדר העבודה. סדר העבודה, ככה אתה צריך לחשוב. זה כמו שאומרים על אדם, אתה רוצה לאהוב את אשתך, זה העבודה שלך. תסתכל על הדברים הטובים שלה. לעולם יראה אדם שבחו של חברו. למה? אבל יש לו גם דברים רעים. למה שאני אשבח אותו אם הוא מלא אבונות? אני אעשה חצי ביקורת, חצי שבח. אומר לו, לא, צריך לשבח. למה? זה סדר העבודה. יש לך תפקיד. מה באמת? יש לו עבירות יותר או מצוות? מאיפה אני יודע? איך אני יכול לדעת? אז דוד אומר שלעיתים אדם מתחנך כך בביתו, שלמשל הוא נותן דוגמה, נאמר שאבא לימד את הילד שהוא מספר על אחים רק דברים טובים והוא מקבל כל פעם מתנה או פרס, וככה הוא גדל והוא רואה באמת רק דברים טובים אצל אח. מה יעשה אדם שלו גדל כך? ישנה. אוקיי. אם הוא רואה כל הזמן רע בעיניים, אז יש לו מקום לעבודה. אם מראים לו רק רע בעיניים, יש לו מקום לעבודה, לראות עכשיו את הטוב. אם יראו לו רק טוב, והוא יחשוב גם על עצמו, אני רק טוב, אז יגידו לו, אתה צריך לראות מחצה על מחצה. יש בכלל גם דברים רעים. כי אם הוא רק טוב, אז מה הוא יגיד? הוא יגיד, אז זה לא נורא. אז אני אעשה קצת רע, העיקר שיש לי הרוב טוב. אומרים לו, לא. אתה לא צריך לראות את עצמך שאתה רק טוב, ואתה לא צריך לראות את עצמך שאתה רק רע. איך אתה צריך לראות את עצמך? מחצה על מחצה. עשה עבירה אחת, אומר, יש לי אחריות. אני פעם אחת לא עושה בסדר, אני מכריע את הכל לקו חובה. אדם נמצא בחבורה. הוא אומר לעצמו, אני עושה הרבה דברים טובים לחבורה. לא, הוא אומר לא כך. איך יראה עצמו? מחצה על מחצה. הוא אומר, אם אני אעשה דבר אחד טוב, אני אחיה את כל החברה לדבר טוב. ואם אני אעשה דבר רע, אני אחיה את כל החברה לדבר רע. פה הוא לא אומר רק החברה, הוא אומר, את העולם כולו, הכל מונח על הכתפיים שלך. ראינו שאין כאן עניין של דין ומשפט לפני בית דין של מעלה. ורק בזמן שאדם בא לפני בית הדין של מעלה, אזי שוקלים את העבירות והזכויות. אלא, העניין שחז"ל מלמדים אותנו כאן, שתמיד יכול האדם להתחיל בעבודה ולהיות בוחר בטוב ומואס ברע. כי עניין בחירה שייך דווקא בדבר שהוא מחצה על מחצה. אזי יש לו כוח לבחור. מה שאין כן, אם לצד אחד יש רוב, כבר אין בידו להכריע. כי אדם נמשך אחר הרוב. וממילא לא שייך לומר אז עניין בחירה. כי אם הקף ממילא מכריע, אם אתה, יש לך רוב חובות, ממילא אתה תימשך לרע. אז הוא אומר, אל תסתכל כך. אתה צריך להסתכל, כי אחרת אתה מאבד את היכולת שלך להכריע לאחד מהצדדים. אתה אומר, מה לעשות? ככה גידלו אותי. אז אני כזה.
אני לא מסוגל. הוא אומר, לא. תראה שאתה מסוגל ולא מסוגל באותה מידה. ועכשיו זה תלוי בהחלטה שלך. ככה אתה צריך להתבונן על הדברים. ונשאלת שאלה, כמו ששאלנו קודם, איך הוא יכול לרמות את עצמו? שהוא מחצה על מחצה, בו בעת שהוא יודע שהוא מלא חטאים. אז אומרים חז"ל, תסתכל בצורה הזאת. הוא אומר, אבל מה אני אסתכל? מה, אני אשקר את עצמי? מה אני אגיד על עצמי שאני מחצה על מחצה? אלא, שצריכים לדעת, כי עניין הבחירה שנותנים לאדם הוא תמיד קבוע וקיים. וזהו על דרך, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. מה זאת אומרת? אם אתה אדם גדול יותר, יש לך יצרה גדול יותר. מה זה יצרה? יצרה, זה אומר שאתה מרגיש שיש לך רצון גדול. יצרה שיש לך רצון גדול. תאווה גדולה, השתוקקות גדולה, רעב גדול, סקרנות גדולה. זה יצרה. אתה רק צריך לאזן אותו. הוא לא דבר רע בטבעו. הוא רק שעומד לבד, בלי הצד הטוב. נמצא לפי זה הכלל. אם יש לאדם הרבה חטאים, אז יש לו יצר קטן, שאינו גדול יותר מיצר הטוב. אלא בדיוק מחצה על מחצה. ובכדי שיהיה בידו להכריע, אז דוד שואל, אם הוא ככל שיותר גדול, יש לו יצר יותר גדול, אז שישאר קטן. הנכד שלי הלך אתמול לכיתה א', אתמול, שלשום. תודה רבה. אז הוא כל כך התרגש. הייתי יכול לשאול אותו, נכדי, האהוב, מדוע לא כדאי לך להישאר בגן? לא תצטרך להכין שיעורי בית, תוכל לשחק, תוכל להשתולל. למה לך זה? כשאני אומר, לילד גדול, בשביל מה לך להתחתן, לגדול, להיות כבר בעל משפחה? תישאר קטן. אולי מי שלא טוב לו בניסויים יגיד, וואו, באמת היה רעיון טוב, למה לא אמרת לי את זה מקודם? אבל תראו שהרווקים רוצים להתחתן וגם הרווקות. ומי שאין לו ילדים רוצה ילדים, ואנשים רוצים להתפתח. למה? כי ככל שאדם יותר גדול, כי המסכה הוא יותר גדול, וטבע בנו, לשון טבע, טבע בנו את הכוח, את הרצון לגדול. זה מדרגת הצומח שבאדם, שהוא תמיד רוצה לגדול. לפעמים הוא קצת זמן מסוים מתייאש, אבל אדם רוצה לגדול. יש בן אדם שאומרים, לא, לא, אני מספיק לי ככה. יכול להיות שמספיק לי בדבר מסוים ככה. מספיק לי כסף ככה, מספיק לי בית כזה. אבל מבפנים, להיות אדם מאושר, אני תמיד רוצה לגדול. כמה אני צריך לגדול? בצורה מקסימלית. כי הבורא רוצה להשפיע לי בצורה מקסימלית. אז אם אני רוצה לעשות את רצון הבורא, אז אני צריך לבוא עם רצון גדול. זה כמו שחברים מזמין אותי לסעודה. ואני בא ואני אומר לו, אני לא רעב, אני עכשיו אכלתי, כדי שאני אבוא אליך עם רצון קטן. אבל מה זה רצון קטן? אני רדתי לך פה סעודה, הזמנתי קייטרינג, עלה לי 500 שקל למנה. ואתה אומר לי, אתה באת בלי רעב? אכלת עכשיו פלאפל? אתה בא אל המלך, שאתה יודע שהוא רוצה להשפיע לך? תבוא עם רצון גדול. אתה אומר, אבל אם הייתי בא עם רצון גדול, הייתי אוכל בתאווה גדולה, לא הייתי חושב עליך, חברי הטוב. אז הוא אומר לו, זה הבחירה שלך. אתה יכול לבוא עם רצון גדול, וכן לחשוב עליי ולא רק על האוכל. ואם ממילא הבורא נתן לך רצון כזה גדול, הוא נתן לך גם יצר טוב גדול.
תשתלט עליו. כמה שיש לך רצון גדול, כמה שיש לך יצר הרע, ככה יש לך גם יצר הטוב. שלא יבוא אדם ויאמר, לא, אתה לא מכיר אותי. אני, כל המשפחה שלי הם כאלה. לא? יש אנשים מאוד מאוד ביקורתיים. מסתכלים על אח שלהם, גם הוא ביקורתי. מסתכלים על אבא שלהם, גם הוא ביקורתי. טוב, זה משפחה של ביקורתיים. לא? אם הם משפחה של ביקורתיים, יש בהם גם את הצד השני, של הצד המאוד מאוד טוב. צריכים ללמוד לשלב את זה. אין אדם שאין לו בחירה, שלא עומד על מחיצה על מחיצה. והיות שהעבירות באות על ידי יצר הרע, והמצוות באות על ידי יצר הטוב, כמו שפרש רש"י. מרת הצדיקים, מרת הרשעים. איך פרש? מרת הצדיקים על ידי יצר הטוב, מרת הרשעים על ידי יצר הרע. לכן, אמרו חז"ל, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חייו וחציו זכאי. היינו, שלעניין בחירה, הוא תמיד מחיצה על מחיצה. ואם העבירות מתגברות, אז יצר הרע מתמעט. נמצא שהוא מחיצה על מחיצה. כבר אני עושה מצווה אחת, שכבר הכריע לך בזכות. אז תכף נותנים לו יצרה יותר גדול. אומר, עשית מצווה, נותנים לך לרצות יותר. למה? כדי שתוכל לבחור עוד. עלית מכיתה א' לכיתה ב', נותנים לך עוד חסרונות, דברים יותר קשים. עלית כבר לישיבה קטנה, עוד יותר קשיים. עלית לישיבה גבוהה, בכלל אתה צריך לקיים גם סדר לילה. כמו שאמרנו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. ממילא יש לו עכשיו מחיצה על מחיצה. וזהו, בכדי שתהיה אפשרות לאדם להכריע לך בזכות. לכן, בראש השנה, האדם מתחיל את עבודתו מחדש. קבוע בראש השנה, יש אפשרות לאדם להתחיל את העבודה מחדש. ובנוסף על הנעל, הימים של עשרת תשובה נקראים ימי סליחות וכפרת העוונות. שהכל הוא בכדי שתהיה לו לאדם הזדמנות להיכנס שוב בעבודת השם. אף על פי שהיה כל כך מרוחק מהעבודה. אנחנו רק באמצע המאמר. ואנחנו נמשיך אותו בעזרת השם בשיעור הבא. אבל חשוב לדעת איך להיכנס לחג ראש השנה. ראש השנה, זמן חשוב מאוד לעם היהודי. אנחנו רואים שהרבה מתכנסים, הרבה יהודים גם כשרחוקים ביומיום מקיום תורה ומצוות. אנחנו רואים שבכל יהודי, ברוב היהודים, יש התעוררות דווקא בימים הנוראים, ובאים לבתי כנסיות בראש השנה וביום הכיפורים. רואים שמשהו בהם מתעורר. ובוודאי שכולנו צריכים, כל אחד במקומו, להגביר את נקודת ההתעוררות הזו ולהתחיל את העבודה מחדש. ומחדש זה אומר שאדם צריך שוב לייצר לו מסלול חדש, כמו ששמים בווייז, מסלול חדש. בעזרת השם נעשה ונצליח. אז עד כאן, תודה רבה.